כולנו חווים לחץ, מנכ"לים, סמנכ"לים, עובדים בכירים, ספורטאים, רקדנים, מוזיקאים, מנתחים בחדר ניתוח, כולנו חווים לחץ, והשאלה היא בעצם איך אנחנו מתמודדים איתו ואיך אנחנו מביאים את הביצוע שלנו לביצוע C. בעצם כשאנחנו נפנה ביצוע או תוך כדי, אנחנו מרגישים הזעה בידיים, הדופק שלנו מואץ, והמטרה היא בעצם לקחת את הלחץ הזה ולהפוך אותו להתרגשות. מה שאתם חוויתם כרגע זה סייק דאון וסייק אפ. רמת עוררות נמוכה ורמת עוררות גבוהה.